喋りますよ。別に違う趣味な。エイズハムだ。エイズハムだ。バトバー、エイズクタニー。エイズクタニー、トッピーと思って。トッピー。エイズクタニー。エイズクタニー。わー、今か。エイズクバトバー。ハロー。Hello. Hello. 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 Hello, Ktana. Please, Ktana. Please, Ktana. What's good, Zeretzba? What's the shaman of it?זאת קטנה לגמרי. קטנה לגמרי. קטנה לגמרי. מה אתה מציץ? מה אתה מציץ? תופי. תופי. מה אתה מציץ? איזה חמודה. איזה חמודה.איזה קטנה. בטובה. בטובה. זה שלך? זה שלך? כן? זה שלך? איזה קטנה. בטובה. בטובה מוקוש. איזה קטנה. מי זאת הקטנה הזאת?מי זאת הקטנה הזאת, טופי? איזה קטנה, יכלה הבטן של השמנה, וואי. איזה קטנה. איזה קטנטנה. שמן זה. בטובה. איפה זה כלבקני? בוא בוא רגע.אוכלה? אה, ישן? ישן, השמן הזה? איזה שמן. איזה ראש. איזה ראש. איזה ראש. איזה ראש. שמן. איזה שמן. איזה שמן. איזה שמן.